הפעיטה והחישנה. כתב הרמק הקדוש, העניין שיש שני זמנים מגאומה. האחד, זמן קבוע, שלא תימות, והוא סוד גאומת בעיטה, שאותו העת הוא קבוע ולא תימות מעולם, וזמנו זמן מה קודם חיית המתים. אמנם, אותו העת כשהתקרב, אם לא ישובו ישראל בתשובה, גבזה רחמנה מצלמה. ויש זמן שני של הגאומה, שהוא הזמן של אחישנה, וזהו לפי זכויות הדור. ובזה נבין את מאמר הזוהר הקדוש. יש קץ בכל דור ודור, שאם יזכו, יגענו על ידי אותו הקץ, כפי הזכויות של כל ראשי ומנהיגי הדור, וגם כפי המידה שרוב הדור נוטים אחריה, כפי שלמדו מראש הדור. רוצה לומר, יש דור שיזדכך על ידי גמילות חסדים, ויש דור שיזדכך בתפילות, ויש דור שיזדכך בעסק התורה וכדומה. ואם החובות מתרבות על הזכויות של הדור, אז נדחית הגאומה עד דור אחר, עד שרוב ישראל יעשו תשובה ויתקנו אותה מידה השומטת באותו הדור. ואז יהיו ראויים עם הגאומה. ומכאן כל הקיצים שנאמרו בספרים קרו ועברו, וכל הגאומה תמויה בתשובה ובזכויות של המידות השייכות הם כל דור ודור, וזהו בסוד זכו אחישנה.